עוד מעט הפתיחה כאן של המשחק המסקרן הזה, כאשר שמעון גרשון, פעם ראשונה בליגה, מול הפועל תל אביב, המועדון שבילה בו בעשר השנים האחרונות, ותראו את התמונות המרגשות הללו, מן המנהרה לפני דקות אחדות, החיבוקים והנשיקות עם החברים באדום, לפחות אלה בוודאי סלחו לו, אבל האוהדים של הפועל תל אביב לא סלחו לשמעון גרשון על העריקה לביתה. הפועל תל אביב בתלבושת האדומה פותחת במשחק ותוקפת את השער הביתרי מצד ימין. אווירה פשוט מדהימה הערב הזה כאן בטדי, כאשר המשחק הזה במסגרת המחזור השני יוצא לדרך. תומר חליבה בעונה שעברה בביתר ירושלים, במאבק הזה עם שמעון גרשון, עם כדור מצוין לאמצע, זו ההזדמנות של יוליץ' והכדור לקרן. איזו הזדמנות מצוינת של הבוסני של הפועל תל אביב. תראו איזה מתנה הוא מקבל שם מתומר בן יוסף, אחרי פעולת הכנה מצוינת של תומר חליבה, וקורן פיין עם עדיפה מצוינת. אני חושב שמגיע לו הרבה מחמאות לקורן פיין. זה לזכור, השוער עדיין לא חם, ולעצור ביתה כזאת מפתיעה עם כוח כזה, עם מהירות כזאת, זה באמת עבודה קשה, והוא עשה את זה לצד הטוב ביותר. אליניב ברדה מסובב את הכדור הזה, קורן פיין עודף. בדיר מגיע ראשון, דגו עכשיו בורח מבן יוסף, עוד הקבעה לרחבה, והכדור החוצה מהראש של פאס. תשמע, הפועל תל אביב התחילה את המשחק, אני לא מאמין. והנה זנדברג עם הכדור, מחפש את פינטו, פאס לא משתלט, פינטו עם ההזדמנות, ואלי מלך עם הצירה מצוינת. איזה טעות של פאס, טעות קשה של הבלם הארגנטיני של הפועל תל אביב, חבייר פאס. תראו איך הוא מסדר את המצב הזה לפינטו, שהיה צריך לעשות מזה שער. מזל שהוא לא עשה פנדל, עוד רגע אתה יודע, שחקן אחר מאבד את ההשתונות, מבצע אווירה, וזה ביתת 11. חליבה עם כדור החוץ, ברדה, שלושה עליו. זה כרטיס, יהיה כאן כרטיס צהוב לפרננדס, יהיה או לא יהיה? חייב להיות. היד הלכה אל הכיס, אבל יעקב מתחרט. תראה, תסתכל פה, בושה וחרפה, גם הכרטיס היד הייתה לא בכרטיס. תסתכל, תראה, מחייבת כרטיס צהוב, ומשום מה יעקב ויתר על השליפה. יש שהוא מזיק לו בחוצה. תואמה מסובב את הכדור, וזה נפנים! 1-0 הפועל תל אביב, יוליץ'! איזה שער נהדר של הפועל תל אביב, כאשר אנחנו בדקה 38 בטדי. סלים תואמה מסובב את הכדור החופשי בצורה מצוינת, ויוליץ', החלוץ הבוסני, מסתנן. שחקני ביתר לא יודעים מאיפה הוא בא להם, שם את הראש, מנתב את הכדור הזה לפינה של קורן פיין. טדי בהלם. כדור אצל אבוקסיס, חוזר לתומר חליבה, עובר את זנפר לתוך הרחבה, עדיפה של גרשון לברדה, קורן פיין עודף, דגו נוגח החוצה. האם הייתה שם עבירה על דגו? תסתכל, בואו ונבדוק. דגו טוען לעבירה של בן יוסף עליו. תסתכל, הוא הולך לנגוח אחרי העדיפה של הכדור, יש דחיפה. אפשר לראות שבן יוסף מניח את היד שם על דגו. פרננדז עם כדור הקרן, תמוז ובן שושן, אלברמן, גם גפני שם, גם זנדברג, גם בן יוסף. הנגיחה של תמוז, פלי מלך מונע את השוויון מעמית בן שושן. איך יכול להיות מצב כזה שעמית בן שושן תראה עומד חופשי לגמרי? שני שחקנים של ביתר בלתי מכוסים, זה רק בנס, זה לא יסתיים בשער. בינתיים שחקני הפועל תל אביב מסמנים לחברים שלהם שיוציאו את הכדור, והנה עכשיו זה יהיה כרטיס אדום לבורטנג, הצהוב השני. ביתר נשארת בעשרה שחקנים. צודק חיים יעקב, בורטנג היה צריך לקבל את האדום בתיקול הראשון שלו על סלים תואמה. עכשיו הוא קיצץ את ברוך דגו, וחיים יעקב בצדק משאיר את ביתר בעשרה שחקנים, כאשר אנחנו בדקה 61.
הפועל תל אביב ביתרון 1-0 מול ביתר ירושלים. פרננדז עם כדור הקרן, תמוס נוגע, ואלי מלך עודף מצוין לקרן מן הצד השני. איזו הזדמנות גדולה לביתר ירושלים כאשר תמוס מגיע לכדור הקרן הזה של פרננדז, אבל איזו תגובה גדולה של אלי מלך. עוד כדור לרחבה, באס מרחיק עד תואמה, פרננדז גוזל לו את הכדור, ואלי מלך עודף לקרן. מירוסביץ', עוד פעם זנדברג לתוך הרחבה, אפק באמת מצוינת, והנה השוויון! 1-1! ביתר בעשרה שחקנים, אבל ביתר מצליחה לאזן. מיכאל זנדברג מעלה את הכדור, עומרי אפק מגיע, שחקני הפועל תל אביב לא מצליחים לחסות אותו, והוא שולח את הכדור אל הרשת של אלי מלך. הנה זנדברג לא מתמהמה באגבה, ותראו את הכניסה המצוינת של אפק בין העמוד לבין אלי מלך. הכדור הזה בפנים, שוויון אחד בטדי, שום דבר לא גמור. חיים יעקב מוסיף 4 דקות. האם תהיה לנו כאן הכרעה בטדי במשחק המותח הזה בתוך תוספת הזמן? פרננדז עם כדור הקרן לתוך הרחבה, והכדור הזה בפנים! עמית בן שושן! 2-1 לביתר ירושלים! השניות הראשונות של תוספת הזמן! אברהם לוי יכול לשכוח את כל הצרות שלו, גם הוא בתוך הצהלה הגדולה הזו בטדי. הפועל תל אביב משלמת, ומשלמת בגדול, וביתר ירושלים בעשרה שחקנים עושה מהפך שלא יאמן כאן בטדי, כאשר פרננדז מעלה את כדור הקרן, ועמית בן שושן שנכנס עם תחילת המחצית השנייה מתרומם בצורה מצוינת, ומהראש שלו הכדור הולך לתוך הרשת של אלי מלך, וביתר ירושלים ביתרון 2-1 מול הפועל תל אביב. דגו על קו השער לא מצליח למנוע את כניסת הכדור. ביתר ירושלים 2, הפועל תל אביב 1. הולך ימינה לברמוט, זנדברג איתו, פעולה טובה של ברמוט, יוליץ' בתוך הרחבה, ודגו ואוגבונה, עדיין ברמוט עם ההגבה, דגו! קורנפיין! איזו הצלה גדולה של איציק קורנפיין! התקפה הזו נקטע בעבירה של ברמוט על זנדברג, אבל זה היה צריך להיות השוויון האדום. תראו את פעולת ההכנה הנפלאה של ברמוט, הנגיחה של דגו, ואיציק קורנפיין, הגיבור הגדול של ביתר. כל אוהדי ביתר ירושלים על הרגליים, והנה השריקה האחרונה שמסיימת את המשחק המרתק, הנהדר הזה. חוויה ענקית הערב הזה בטדי, כאשר ביתר ירושלים מסיים את המשחק הזה ב9 שחקנים.